היי. טוב, אז בואו נראה מה קניתי היום ביום חופש שלי. נקניק. הודו. איזשהו ממרח מעניין מאוד. עכשיו, זה סתם בקטנה, דיפיוזר כזה, ריח טוב, כבש, מי שמכיר מכיר, מי שלא הפסדתם המון. ודברים הכי מעניינים, שנמרחו קצת, כי קניתי יותר מדי. פטל. לספר לכם מחיר עכשיו או אחר כך? דובדבנים. וחמניות. זה שק. עכשיו תנחשו כמה זה עלה. תכתבו לי.